שאלתי, הגמרא אומרת ששואלים את האדם אחרי המוות שלו כמה שאלות. קבעת עיתים לתורה, נסעת ונתת באמונה. מה זה נסעת ונתת באמונה? הלו, המסע ומתן שלך שהיית קונה דברים ממישהו מוכר, היית אמיתי או שהיית גנב ושוקרן? לא, עשיתי קצת עקיצות. ישרות. במידה, במשקל ובמסורה. הן, הן, לאו, לאו, לא תשקר. אתה מנסה לעקוף את מי? את הבורא? אם צריך להגיע לך כסף, הוא יגיע אליך. אם לא צריך להגיע, הוא לא יגיע. אם אתה גונב, כדי שהוא ידאג לקחת לך את זה חזרה. וזה יכאב. בשביל מה? אתם יודעים, יש... זה כל כך אמיתי. יש אנשים שבגלל שהם תופסים משהו, הם לא מבינים שהם לוכדים את עצמם. אתה לוקח משהו שלא שכל לחדת את עצמך. אתה שובר לעצמך את העצמות על זה. הרי אם בלעת עכשיו משהו... שאתה לא צריך לבלוע, בשביל להוציא לך אותו, צריך לעשות לך ניתוח להוציא אותו. בשביל מה? יש ילדים, יש להם טבע. אני הייתי ילד, הכנסתי גרעין של זית באף. הכנסתי גוגו לאוזן. כל יום קחו אותי לבטוחים להוציא לי משהו אחר. הייתי מסתקרן. עכשיו אני מנסה להוציא, אני לא יכול. אתם יודעים, אתה עושה ככה, זה הולך לי לשם. יום אחד באתי הבית, יום שלישי, אחרי השיעור ביהוד, שתי אומרת לי, לא יודעת מה יש לו, לא זוכר אם זה היה, אבינועם נראה לי. לא יודע מה יש לו, עושים עם האף שלו. תלבוא, הנה, בוא. מסתכל בתוך האף, אני רואה משהו בפנים. מה שמת באף? כלום. כלום. בואי נעבור. הבאתי פינצטה, אני מושך, אני רואה משטיק. הוא שם משטיק באף, עכשיו אני מושך. הוצאתי בסוף, יצא עיגול כזה. אני אומר, תגיד, אתה משוגע. אומר לי, לא, רציתי לראות איך זה נכנס. אבל איך זה יוצא, גם רציתי. בודקים. אלו, אתה מכניס ליד שלך משהו שלא שלך? ייקחו לך את היד. יש... קופים שרוצים לתפוס אותם באפריקה, בכל מיני מקומות, קופים מאוד יפים. אתם יודעים איך תופסים אותם? תשמעו, שיטה מטורפת. הקוף, היד שלו דקה. הם עושים חור בעץ, בדיוק בעובי של היד של הקוף שיכולה להיכנס. שמים בפנים אורז, הקוף הזה מת על אורז מבושל. שמים אורז, הקוף המעבול הזה בא. מגיע, רוצה אורז המעבול. מכניס את היד בפנים. עכשיו שהוא סוגר את היד, לקח את האורז, הוא לא יכול להוציא, כי הבוקס נהיה גדול. אז הוא עושה, באים לתפוס אותו, במקום שהמטומטם יברח, הוא לא בורח, הוא מנסה, הוא לא מוותר על האורז. המטומטם, תעזוב את האורז, תוציא את היד, תברח. ככה תופסים אותם, רבותיי, באים אליו, נותנים לו צ'פחה, פותח את היד, מוציאים אותו, לוקחים אותו. על כל העץ אתה תופס 2-3 קופים מטומטמים שמחזקים ככה. אתם הבנתם כמה אחבה לבן אדם? שחרר, תעזוב, מה שלא שלך, אל תיגע.